דנית ברביבאי, בתור מי שמרכזת את הנושא הזה, יש דיוני תקציב שהסתיימו ביום שישי, דיברו על חינוך מגיל 2 חינם. איפה מעונות היום? זה לא בתקציב? אז קודם כל, בוקר טוב לכם, בוקר טוב לצופים בבית. היו דיונים בנושא התקציב, דיברו על חוק חינוך חינם מגילאי 2 עד 3 כבר בשנה הבאה, ואנחנו צריכים להבין שחוק חינוך חינם יש לו משמעויות. משמעות אחת שאפשר לעשות את החוק חינוך חינם, אבל אין מי שיטפל, ועל כן אי אפשר לפתוח מעון ללא תקינת כוח אדם. אין סייעות. אין מטפלות, במעונות אין מטפלות, צריך להבין את זה, ואחד הנושאים הכי אקוטיים והכי משמעותיים שצריך לקחת פה בחשבון, זה השכר של המטפלות ותנאי העסקת, תנאי עבודה. דנית, בעצם איך זה קשור? אבל למה שהמדינה תשלם? מה זה קשור להורים? רגע, לפני שאנחנו עוברים לנקודה הבאה, את אומרת פה נקודה נורא חשובה. את אומרת, אומרים כותרת, חוק חינוך חינם 2 עד 3, אבל לא יורדים לרזולוציות של בפרקטיקה. גם אין כסף לממן את זה. אז רגע, לצד זה, כשאנחנו מדברים על העלאת המחירים, באוגוסט האחרון נחתמה ועדת המחירים, התקבלה החלטה, וההחלטה הזאת מדברת על כך שתהיה העלאה בשכר הלימוד. במעונות. המסובסדים. המסובסדים בכ-300 שקלים בממוצע, זה נע החל מגיל באמת 3 חודשים ועד 300 שקלים לחודש למישהו שיש לה 2 ילדים, או 3 זה 900 שקל. אנחנו, פורום מסגרות הגיל הרך, ישבנו יחד עם שר האוצר לפני שזה עבר בדיון התקציב, וביקשנו כארגונים חברתיים לא להשית את זה על ההורים, אלא שהמדינה תכניס את היד לתקציב, ותתקציבים לתשובה. בתקווה מאוד שלא ישיתו את זה על ההורים, כי הורה בחודש לא מסוגל, מעבר לכך, העלות, כמו ששמעת משתי האימהות הצעירות כאן, העלות לפעוטונים, למעונות, הם 2,500 לילד. אם אנחנו כבר מדברים על ההסכמים הקואליציוניים, האם אמרתם לשר האוצר שבהסכמים האלה יש איפה ואיפה, כי החינוך החרדי יש... זה שאלה, בחינוך החרדי יש תקצוב? אנחנו לא מדברים פה על הסכמים קואליציוניים. אבל צריך לדבר. אנחנו מדברים על הכנסת התקציב הזה בבסיס התקציב. אני ראיתי את התגובות לידיעה הזאת, מלא כותבים, לחרדים לא פגעו בכלום. זה נכון? שוב, אני יכולה לדבר... אני מדברת בכובע של מנכ"לית פורום מסגרות הגיל הרך בישראל. אבל מה זה לא פגעו בכלום? סליחה, לא, כן שינו. הוסיפו להם תקציבים. הפורום מאגד את כל הזרמים. חילונים, ערבים, דתיים. שאלה אם משפחה חרדית ששולחת פעוטות לגן, למעון יום תשלם עוד 100 שקלים. תשלם באמת תוספת או שלהם מסבסדים את זה? זה אמור להיות מושת, כלומר, המדינה אמורה לתקצב את זה. במקרה של חרדים וחילונים, יש איפה ואיפה? אין פה איפה ואיפה, כולם אמורים, בעצם המדינה אמורה לתקצב את זה. יש להם עמותות שמתקצבות את זה. הם יתקצבו את זה, הם אמורים לתקצב את זה על בסיס התיעטוף, על בסיס זה של ילדים בפריפריה הגיאוגרפית, משפחות באמת מעוטות יכולת. התקצובים מיושם. הולכים על פי מעמד כלכלי, או מי שצריך יותר? מה לא ברור? בהסכמים הקואליציוניים יש תקצוב נוסף לעמותות שאחראיות על חינוך חרדי, ולכן הם יתקצבו את זה. זה כתוב שחור על גבי לבן בהסכמים הקואליציוניים. מדובר במעונות סמל. חשוב להבין, מעונות סמל זה מעונות שנמצאים בפיקוח המדינה, תחת משרד החינוך. זה גם מלכתחילה אנשים שיש להם מעמד כלכלי, כי מי שיש לו נמוך, כי מי שיש לו כסף, אז הוא לא הולך למקום של סייעות, או גנים פרטיים. כי מי שמקבל סבסוד זה גם יסובסד החלק הזה, אבל שוב, אנחנו ביקשנו שכל העלייה הזו תהיה מכספי המדינה ולא ישות המובן. בוא נשתה, נמצאת שם ברביבאי, את נמצאת שם בדיונים עצמם. מיריאל לא אופטימית, עד מתוך הדיונים, אופטימית או לא? אני רוצה רגע לצאת מהמקום של האופטימיות, ואני רוצה להגיד דבר כזה. יצאו בהצהרה של חוק חינוך חינם מ2 עד 3. אז אני קוראת מפה לכל קובעי המדיניות, מקבלי ההחלטות, ולכל מי ששומע. כדי שיהיה חוק חינוך חינם ואיכותי, צריך תקינת כוח אדם במעונות היום. ללא העלאת השכר ותנאי העסקה ותנאי עבודה. בתחום הזה לא יהיו מטפלות, חוק חינוך חינם יהיה, אבל לא יהיה מי שיפעיל אותו, כי לא יהיה מי שיישם אותו בתוך המעונות. המעונות יהיו בחינם, אבל לא יהיו מעונות. תודה רבה, דנית ברביבאי.